אצילי, צריכה לבוא המסירה, אבל אצילי נכנס באמצע, עובר טוב אצילי, צריך לבעוט, בועט, שער ענק! עומר אצילי! ועכשיו הכדור אצל אצילי. איזה טוב! יש לו את זה, ועוד איך יש לו את זה! וזה לפנימה, איזה טיל של אצילי! איזה גול! איזה גול של אצילי! ויש שער ענק! עומר אצילי בועט מרחוק, איזה שער ענק! איזה שער ענק של עומר אצילי! עומר אצילי כובש! אצילי לוקח את הבעיטה וכובש! עומר אצילי! עומר אצילי! עומר אצילי! יואו! עומר אצילי! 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 וואו! אצילי! 2-0! ירדן שועה, שוב עם הכדור, כלוא ברחבה גם אצילי, הכדור לצד של אצילי, אצילי! שער!